בשונה מעצמות קטועות של קוף אדם, עצמות דינוזאורים השתמרו בצורה יוצאת מן הכלל, וקשה מאוד להכחיש את קיומם. אמנם בפלנאוטולוגיה, כמו בארכיאולוגיה, מוסיפים המון פלפל לכל העסק, ומציירים את החיות הפרה-היסטוריות כיד הדמיון הטובה. ברור שלא ניתן לדעת באיזה צבע היה אור הדינוזאורים, ומדובר בהשערות. ההשערות הנראות לנו ביותר הן שהדינוזאורים היו דומים ללטאות בימינו, ולכן נשחזרים אותם באופן דומה. מבחינה טכנית ייתכן שכולם היו בעלי פרווה כתומה. עובדה ידועה היא שבענף הפלנאוטולוגיה עצמות רבות משוחזרות בצורה בלתי אובייקטיבית בעליל, המשרתת את תיאוריית האבולוציה, אך במקרה הנדון לא מדובר בלסת אחת או מספר שברי עצמות הנתונות לפרשנויות, אלא במאות ואלפי מערכות של שלדים ממוקמות וממקומות רבים בעולם שהשתמרו היטב, שעד היום סווגו למעלה מ-900 מיני דינוזאורים שונים. אנשים רבים מתבלבלים בין הדינוזאורים לבין מאובני אבולוציה שקריים, כמו קוף האדם או לוויתן רגלי. שלדי דינוזאורים נמצאו כמעט בשלמותם ובמקומות שונים, ומערכות שלמות של דינוזאורים נמצאו עצם מול עצם. ודאי שלא כל מוזיאון בעולם יכול לרכוש את פרטי השלד המקורי, ולכן מה שנמצא ברוב המוזיאונים הם שחזורים. והמאובנים שנמצאו הפריחו את התיאוריה מכל וכל. אנו מגלים שלפני כביכול במרכאות מיליוני שנים היו יצורים מורכבים, ממש כפי שאנחנו רואים היום, כן? הדינוזאורים בתמונות. והחיים הופיעו לפתע ללא היסטוריה, ממש כאילו נבראו בבת אחת. מעניין לתת את הדעת על העובדה ששלדי דינוזאורים בני 65 מיליון שנה לשיטתם נמצאו להמונים, ואילו יצורי ביניים בני 3 מיליון שנה ופחות נעלמו כאילו בלעה אותם האדמה. הרי זה קצת מחשיד, לא? הרי היינו צריכים למצוא מאות אלפי שלדי זוחל ציפור שהיה לאחר עידן הדינוזאורים לשיטתם, או דג רגלי שהיה אחרי מהובני הטרילוביטים הקדומים שנמצאו להמונים, וקוף קדמון שהוא 3 מיליון שנה לשיטתם, שאמור להיות קרוב אלינו בהרבה מהדינוזאורים שכן נמצאו. אף על פי כן, כל אלה נעלמו כליל, כלא היו. ולמעלה מכך, גם הדינוזאורים שנמצאו להמונים אינם מצביעים על התפתחות כלשהי. לא נמצאו בשום מקום שלדי דינוזאורים קדומים או מאוחרים יותר המורים על התפתחות של דינוזאור. מבחינה עובדתית, רקורד המאובנים מראה לנו משפחות של בעלי החיים המופיעות בפרצים פתאומיים בתקופות שונות בבת אחת, וגם אם נכחידם הם נעלמים בבת אחת. דווקא העובדה שלא נמצאו באדמה כל שלבי ביניים המעידים על אבולוציה שהתרחשה בדינוזאורים,
היא זאת שמוכיחה שהאבולוציה לא התקיימה, והם נבראו מיד כפי שהם. אילו התרחשה אבולוציה בעבר, היינו צריכים למצוא שלדים ומאובנים של דגים זוחלים בעלי רגליים, של זוחלים ציפורים עם כנפיים, ושל קוף אדם. מה שאנחנו מוצאים באדמה הם בעלי חיים מושלמים ומורכבים לא פחות מהללו המצויים כיום, שבסך הכל נכחדו. כך גם כותב פרופסור גולד, ההיסטוריה של רוב מיני המאובנים כוללת שני דברים אשר הם בלתי תואמים במיוחד עם ההדרגתיות. או מצב קבוע, מינים מופיעים בתיעוד מאובנים כאשר הם נראים כמו שנראו כשנעלמו, או הופעה פתאומית. מין לא מתפתח בהדרגתיות, הוא מופיע בפעם אחת בשלמות צורתו. התיאוריה שמציע פרופסור גולד כהסבר לממצאים דומה לטענה שזוחל הטיל ביצה וממנה יצא עוף, ולכן אין מאובנים בשלבי ביניים. אם מצאנו מאובנים של טרילוביטים שהיו הרבה לפני עידן הדינוזאורים, מדוע איננו מוצאים שלבי ביניים של דינוזאורים? האין זה מספיק כדי להצביע על העובדה שהתפתחות שכזו לא הייתה מעולם? הדינוזאורים, בשל העובדה שנמצאו לאלפים, מהווים סתירה מוחצת לתיאוריית האבולוציה, הטוענת להתפתחותם של כל היצורים החיים. בעלי החיים העצומים הללו היו מורכבים לא פחות מיצורים הקיימים כיום. למעשה, מערות האף הענקיות של טרינוזאורוס רקס הן ככל הנראה מהגדולות והמורכבות ביותר מבין כל בעלי החיים הקיימים. מבנה גופו אפשר לו לדחוק את ראשו לקרביהם של בגרים במקום לאכול רק את הבשר החיצוני. המורכבות של דינוזאורים אינה פחותה משל המורכבות של יצורים בני ימינו, ולעיתים אף להפך. מורכבות זו מוכיחה את התכנון האלוקי, מציאות הבורא מוכחת בכל היצורים הקיימים בימינו ומהעבר. משום מה קיבלו אנשים רבים את הרושם שקיום דינוזאורים מהווה קושיה לטיעון הבריאה, ואיני מוצא מדוע, הרי הבורא ברא חיות רבות שאינם בנמצא בימינו, כן? מיני סרטנים כטריולוביטים ומיני פילים כממוטות, ואפילו כיום חיות רבות נמצאות תחת סכנת הכחדה, ישנם רק 5,000 לוויתנים כחולים למשל. הבורא ברא את הדינוזאורים כפי שהוא ברא פילים ולוויתנים, חלקם נכחדו וחלקם לא. התנינים למשל הם מין של דינוזאורים ששרד מתקופתם. ואין בכך כל קושי על הבריאה. ההפך הוא הנכון. עובדת קיום דינוזאורים מורכבים למשעה, ללא עבר של התפתחות מאחוריהם, וללא סיבה להיכחדות הענקים שבהם, מהווים הוכחה לקיום המתכנן הבורא והרצון האלוקי. כל בעלי החיים מהווים הוכחות לקיום הבורא והתכנון האלוקי. במשך עשרות שנים לעגו אבולוציונים לאינטליגנציה של הציבור הרחב, ולכן ההוכחה של מהדינוזאורים לגבי האבולוציה, אנחנו רואים שהיא נופלת לגמרי. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.